יום יפה, כתבה ריקי זקן. לדמעות יש טעם מלוח, גם לגלי הים, ואתה אל תהיה נפוח, היום בחוץ מושלם. איזה יום יפה, איזה יום, הבט מהחלון ולא חלום. אור ותחלת ועלה שלכת, בא לשבת עם הרוח הנושבת. עננים שתים מעל, סירות עולות על גל, למה אתה נבעל? כלום לא מתהפך כאשר אתה מחייך. גם החושך זורח כאשר אתה שמח. איזה יום יפה היום, איזה יום.